Radio Azzurri, il staff Daniel McDowell Brava, brava Gol! L'ho Parascheggia, la lato corto entra in area, alza il pallone, secondo pallone si mette In area si Dentro! Entra il pallone dall'altra parte, ma l'alimentus Faccioli! Faccioli! רדיו אזורי, אקרמן. מה קורה? מה המצב? האמת שבסדר. כן? כן. מה יכול להיות? אני מדשדש בעונה הזאת של מילאן. מסתכל על אינטר על החגיגות שלה. למרות שאינטר הפסידה, אז ככה זה נחמד. אבל זה כבר גר בית מבחינתה. אבל תשמע, אני אגיד לך את האמת? אני מה זה נהנה לראות את הקרב של רומא ואטלנטה? חכה למחזור הבא. מה, נכון? חכה למחזור הבא. וואי, וואי, וואי. זה יהיה טירוף. אבל מה, ספר קצת. שמע, אנחנו בבית. מה זה בבית? לא שלך, אנחנו בערוץ הספורט של ישראל. ערד, ערד הכניס אותנו לתחת קורתו. וערד קיבל חיזוק. הפודקאסטים של ערוץ הספורט קיבלו חיזוק. כן. המערך מתחזק. כן, הרדיו קיבל לידו את ליאת רדיו. ליאת רדיו, כן. המכונה ליאת ביטן. ליאת ביטן הנהדרת, כן. שכבר אה, נראה שכבר דברים עובדים וזזים פה בתוך ב... ערוץ הספורט בכל הנוגע לפודקאסטים, שהולכים להיות בכל מקום תכף, ברשתות החברתיות, באתר, אה, לדחוף עוד קצת ביוטיוב, נרים למעלה, לא רק את הנושא המתמיד, בוודאי. שאנחנו מאוד מאוד אוהבים אותו כן, כמובן. כן. אבל יהיה, אבל יהיה חוויה, יהיה נהדר, איזה כיף לראות שישקיעו בנו יותר. זה אומר שגם אנחנו אבל צריכים לעלות כאילו עוד רמה, אתה מבין? אנחנו כבר לא יכולים לחפף בגדלוול. לא, אל... גמר הסיפור, גמר הסיפור. מה, עכשיו עשינו שכונה גדולה. נכון. עשינו שכונה גדולה. נכון. וככה זה היה נראה גם. Mm -hmm. אה, ובסדר, אתה יודע, מה נראה לך, קרמן? אתה יודע מה עוד בשורה? נו. אנחנו מקליטים ערב יום רביעי. נכון. בעוד יומיים. נו. ביום שישי. אוקיי. בערב. איפה? תשע וחצי בערב. נו. הבת שלך, אלי יפה, פעם ראשונה דין... שאתה קורא לה בשם שלך. נכון. הילדים שלי כבר... עד עכשיו, רק שתדעו, כל פעם הוא בא לים, אה, מה שלום, עלי? אני אומר לו, כפרה, היא לא קשר אחורי ממכבי חיפה. אלי. אולי... קיצור, יום, יום שישי, תשע <laughs> <laughs> וחצי בערב. <laughs> אתם מדליקים ערוץ הספורט, חמש ספורט. יש את המשחק של קומו. סריה B, ליגה שנייה, כבר שידרת עונה סריה B. שידרתי גם קומו. אולי קום? משחק העלייה שלה. כאילו, מה זה אולי? זהו, היא, היא חייבת לנצח את המשחק הזה? תקו לדדי גם מספיק לקומו? והיא עולה לסריה אחרי 21 שנים. ש... את הקבוצה הזאת לא מאמן מכיוון שהוא צריך להשלים תעודה? ססק פברגס האגדי. עוזר מאמן וגם עוזר בעלים כזה. הוא האיש שעושה הכל שם. אז תצטרפו, זה יהיה גם איזה קיבוץ קטן עם עוד כמה, עם עוד כמה משחקים כנראה. הולכת להיות חוויה. זו קבוצה, אגב, שבכלל תכניס עניין, כי גם תיארי אנרי גם שותף שם, ופבריגס, ויש גם עוד איזשהו שחקן. יש בעלים אינדונזי גדול מאוד, אגב, שווי של 48 מיליארד דולר לבעלים האינדונזי. כמו ספרא בערך. בדיוק, אז היכולות הכלכליות קיימות בקומו. מעבר למקום המדהים, אבל אני לוקח אותך אפילו צעד אחד קדימה. נו. No. קומו עולה ליגה. אוקיי. Okay. אתה יודע איפה זה קומו באיטליה? בטח. לא יודע. ליד האגם. לגו דה קומו. זה בדיוק. זה לא ליד no, זה, האגם. לא, זה... האצטדיון הוא על האגם. נכון. כן. אבל אתה בשנה הבאה יכול לנסוע למילאנו. נו? No. לראות משחק של מילאן, יום אחרי זה לראות משחק של קומו, יום אחרי זה, או יום לפני זה, לראות משחק של מונזה, כל זה בכלום... כלום... וגם משחק בברגמו של אטלנטה, כל זה ב-40 דקות אחד מהשני ואפילו פחות. פינקת. יפה. נכנסתי לאווירה. קדימה, אתה רוצה אז... עוד אווירה? אני רוצה. הנה, אז הנה זה מגיע. האווירה, שערים! אווירדיו. הנה. אוויר. היום עם שיר מיוחד. קבל. וואלה. Pulisi, Pulisi, Pulisi. Ha trovato la strada, cross, bello Giu Giu gol, Oh, il Giu Giu per noi, Tedo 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 per noi, Bremer, per noi, Tedo per noi, Tedo per noi, Tedo per perché non ti vedo per tutte ste sere, un guasto d'amore, se vedo il grifone, Mi tema la pancia e mi vibra la voce, e quando ti vedo mi fai innamorare, perché se tradisci... E' Muhammad Dawel! ליסטסיקו לאורי כקדונו אל מארי כבר דו אסורת רב הום תעשה סלוטארי, לה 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 לה. שמע, זה קבל. כמה פסיון באמת. זה, מי ששמענו עכשיו, קוראים לו ברש. ברשיה. ברש, לא, קוראים לו ברש, זה הכינוי שלו כמובן. הוא שר עכשיו את ההמנון החדש של גנוע. זה היה חלק מההמנון החדש של גנואה, של אלברטו ג'ילרדינו, מי שנתנה למילאן שלישייה, וגם חטפה שלישייה, נגיע לזה. נגיע אתם. לזה. אז זה היה חלק מההמנון, ויש בן אדם ישראלי, לא אני, שמדקלם את כל השיר. קוראים לו אלון אקרמן, <laughs> הוא הבן שלי, <laughs> הוא ממש חולה על זה, <laughs> קוראים לו הזה גואסטו דה אקרמן, אתה מרגש אותי עם הכניסה לפרק הזה? יאללה. מה אני אגיד לך? ארה, אני... אתה רואה איך אנחנו מרגישים טוב פה? למה אתה כל הזמן שולח אותנו למקומות אחרים? אנחנו מרגישים טוב. נכון. טוב לנו. איך לנו באולפורט? טוב לנו. אנחנו רוצים להיות איזה פה. איזה כיף יש את ליאת, באמת. נכון. וואלה, אני מרגיש ביטחון. טוב שיש אישה. תמיד טוב שיש אישה. טוב, בוא נדבר כדורגל. יאללה. יאללה. אז רומא ויובה <laughs> שיחקו. ונפרדו באחת אחת. אה, רומא ויובלן נפרדו באחת אחת, אבל את האמת? משחק שהיה מגיע לו לגמרי יותר, היה משחק טוב, הרבה מצבים לשתי הקבוצות. נזכיר, רומא באה עם אה, גב חצי אל הקיר כבר עם העניין הזה, אחרי הפסד 2-0 ללברקוזן בבית, באולימפיקו, יש לו מחר גם בנתה הגומלין בגרמניה, בלברקוזן פיגור 2-0, אני בספק אם היא תצליח לעשות איזשהו משהו נגד הקבוצה שעדיין לא הפסיד העונה אפילו פעם אחת. מדהים, מדהים. מדהים. אה, באמת משחק שוויוני, ל וכיף לראות את בלדנצי, את דה רוסי, הכניס אותו, השחקן שהגיע מאמפולי באמצע העונה. ילד עם יכולות דיבליות כאלה, mm -hmm. כאלה, באמת, כיף לראות אותו לצד דיבלה, לא תמיד הוא שיחק איתו ביחד, אז דה רוסי בכל זאת ניסה את זה, עבד יפה מאוד, השוויון היה כמו ששמענו גם בקטע שערים של, של ברמר, בנגיחה כמו שהוא כבר יודע, זבילר נתן הצלות טובות, היה, היה אחלה משחק, היה, היה טוב, אבל יש אחד שהיה מעל כולם, no. קוראים לו פדריקו קרזה ואללה. היה מעל כולם. כיף היה לראות את פדריקו קיזה, גם בעט לקורה, עשה, עשה, עשה כמה דברים יפים מאוד במגרש, וזה עכשיו אלה ימים כבר של סוף עונה, ומתחילים לשאול את עצמם, וגם בימים האחרונים, כותרות באיטליה, רומא רוצה את קיזה, דרוסי רוצה אותו. הכיצד? קיזה, פדריקו קיזה, לא מסיים חוזה, אבל יש לו עוד שנה אחת רק לחוזה שלו. כרגע יש שיחות על הארכת חוזה, זה אבל... זה ריאלי אבל? שנייה, אני שם לך את ה... על השולחן. אני לא כתבתי את הכתבות. אוקיי. Okay. אבל הקוריארדה לספורט כבר יומיים דוחף את זה. שרומא רוצה את קיזה לעונה הבאה. הסיפור הוא, הוא קצת מסובך ו... מכמה כיוונים. הראשון של יובנטוס, יובל כמובן לא רוצה לאבד את קיזה, אבל קיזה לא כרגע מעריך חוזה ביובנטוס, מכיוון שהוא לא יודע מה הולך לקרות בפרויקט הזה. זאת אומרת, מי יהיה המאמן? אז אין בכלל שיחות כרגע יותר מדי, האמיתיות להארכת חוזה, כי אוקיי, אם הלגרי לא נשאר, בוא נגיד את האמת, זה כנראה בדרך לשם, מי יבוא? מה יהיה תקציב ההעברות? האם יחזקו את הקבוצה? איך היא תראה לעונה הבאה? כי בכל זאת, יובנטוס היא כן מאוד מגרה. לעונה הבאה זה כבר ליגת האלופות, יש לה גם את אליפות העולם למועדונים בקיץ הבא, מונדיאל המועדונים, שזה משהו מושך, זו המהדורה הראשונה שלו, וזה הולך להיות משהו מאוד מאוד גדול בארצות הברית. אז לאן הולך קיזה במקום הזה? השחקן אולי הכי טוב של יובנטוס, אומרים, הפוטנציאל נקרא לזה כך, הכי טוב של יובנטוס, לא יודעים. אז רומא מאוד רוצה, הקשרים שלו עם דניאל דה רוסי מאוד מאוד טובים, מאוד. הם היו הרבה ביחד ביורו, כשדה רוסי הגיעה רק, אה, במרכאות היה עוזר מאמן סלאש סטאג'ר, אז אה, הם היו הרבה ביחד. בואו נראה, סיפור. סיפור טוב, אבל לפני שאנחנו מדברים על המשחק, כי נכנסנו ממש למשחק, אבל לא הבינו את הכותרת של המשחק. נכון. זה שזו תוצאה שממש לא טובה לשתיהן, נכון. בעיקר לרומא. ליובנטוס זה תוצאה 요... בסדר, יו כבר עם ארבע תיקו רצוף. כן? יו וארבעה תיקו, ארבעה עם רצופים, אבל, שזה אגב פעם ראשונה מזה 12 שנים נכון. שזה קורה לה, אבל רומא... ממש בסכנה של ליגת אלופות. דיברנו, אתה יודע, אמרנו, איטליה מבטיחה את, את הכרטיס החמישי, ורומא תהיה זו שתקפוץ על זה, וזה גם היה נראה ככה. זה לגמרי ככה. ופתאום, כך. מה זה, מה זה, זה, זה לא רק שזה לא נראה ככה, היא כבר לא במקום החמישי, היא איבדה את המקום החמישי, במחזור הזה. זה נכון ולא נכון, זאת אומרת, מכיוון שלשתי הקבוצות, גם לרומא וגם לאטלנטה, יש במקומות 5-6, יש 60 נקודות. ההפרש שערים של אטלנטה הוא יותר טוב, אבל אין באיטליה הפרש שערים. אלא אם כן יש תיקו בשני המפגשים. וכרגע היה מפגש אחד שהוא הסתיים בתיקו, באחת-אחת. Mm -hmm. המפגש ביום ראשון, משחק העונה של רומא. כן. אגב, משחק העונה כנראה גם של אטלנטה. בהחלט. ובאופן כללי, כשנגיע לאטלנטה, תש... אני אגיד משחק עונה עכשיו על שלושה משחקים רצוף שלה שיש לה. אז יהיה מעניין, יהיה מעניין באטלנטה, בברגמו. כן, אבל אנחנו עדיין ברומא. אנחנו עדיין ברומא, אנחנו עדיין שם. וביובנטוס. חשוב להגיד, זו, אמרנו יובנטוס, גם יובנטוס עדיין לא מפתיחה את המקום שלה בליגת אלופות. תיקו בשבוע הבא, אבל כבר יספיק לה. נכון. עם הקצב סבירת נקודות. קצב סבירת התיקוים שלה, זה הולך לקרות. נכון. אז כי אני במצב יחסית טוב. מה היה לנו? לוקאקו כובש, ברמר משווה. נכון. מבחינת כדורגל, מה קיבלנו? היה, היה כדורגל טוב, אבל אני רוצה לתת לך עוד איזשהו סיפור לגבי יובנטוס. <ש> ש... יובא מסתסקת כבר גם היא, כל הזמן הדיווחים שם, אתה רואה כבר בכל המקומות, זה בעיקר על העונה הבאה, מה הולך להיות לה, ליובנטוס. וכמובן על גמר גביע, בעוד שבוע מהיום, בשעה 10 בערב, היא פוגשת את אטלנטה בגמר הגביע, בסטדיו אולימפיקו. יכולה להביא תואר פתאום בתוך כל העונה, עונת הבלה עונת בלעות. כן. בשנה שעברה הייתה אולי עונת בלעות יותר גרועה, כי הורידו לה מלא נקודות והיה מלא עניינים משפטיים, אבל העונה הזאת, הכדורגל הוא באמת לא כיף, כל הזמן זה הטענות כלפי מסי אילן אלגרי, וגם כלפי השחקנים, ובצדק. יובל מתחילה להסתכל אבל לכיוון חיזוק של גודמונסון, מכיוון שנראה שמילאן ואינטר קצת פוזלות אולי למקומות אחרים. אז גודמונסון יכול להיות אופציה נהדרת, מגנוע ליובנטוס לא אמורה להיות גם העברה כל כך יקרה יחסית. איך זה שזירקזי לא מוזכר בהקשרים של יובה? שאלה מעניינת. נראה, אגב, נראה שהוא באמת הולך למילן. מאוד סגור, מאוד קרוב למילן. ודווקא מילן בימים האחרונים הולכה ללכת על שם אחר. תכף גם נגיע למקום הזה. לא, אין כרגע תזכורת, אני חושב שאין, לא מזכירים אותו בהקשר של יובנטוס. בעיקר בגלל שיש את דושן בלחוביץ', אז אני חושב שאולי בעניין הזה. אבל יובל כן צריכה להתחיל לחשוב על הסגל שלה, לעבות אותו. כי העונה הבאה, ליגת אלופות גדלה. לפחות בעוד שני משחקים, עם פוטנציאל ליותר, לעוד שניים לפחות. יש לה את מונדיאל המועדונים בסוף העונה, אתה צריך סגל עמוק מאוד. האנגליות פה מאוד מאוד לדעתי הולכות, להב... אם מישהו יבין את זה מאוד מהר. להשקיע הרבה כסף כדי להביא שחקנים. אתה צריך סגל ארמוק. גם שחקן, גם המחליפים יקבלו הרבה דקות בעונה הבאה. אז זה, זה, צריך לשים את זה ו, ולחשוב איך עושים את זה נכון. שנעבורה? לא, לא. עוד סיפור. נו? סיפורי על מסימיליאנו אלגרי קטנים. נביא... אתמול... <חי> אתה באימוד... מתגעגע על המוריניו השבועי שלך. נכון? פסה. כן. באסה. אז הנה נקבל סיפור, נו. סיפור נו. רשת ואלגרי. האלגרי החודשי. כן. אתמול... למתחם האימונים של יובנטוס הגיעו מלא סטודנטים, סטאג'רים של, של תעודת הפרו של ופא. Okay. מאמני פרו שלומדים. אחד מהם היה הנסיך אלסנדרו דל פיירו, hmm. שעושה תעודת פרו כרגע, היו עוד, היה גם סימון הפדואין, מרקו פרולו, אינדיגנצ... איגנציו אבטה, שמות מאוד מאוד, מאוד אה, נקרא לזה במרכאות גדולים. אבל היה גם את אלסנדרו דל פיירו שם. ויש תמונות שיוצאות מתוך ההרצאה שמסימיליאנו אלגרי נותן להם. הוא ממש מדבר עם אלגרי, עם, עם דל דלפיירו שם והכול. האוהדים של יובנטוס השתוללו ברשתות. הם אמרו דבר אחד, דל דלפיירו, אל תלמד כלום מאלגרי. <laughs> שום דבר אל תלמד ממנו. הכדורגל זוועה, לא ללמוד. צא בהרצאה החוצה, למה נכנסת לזה בכלל? <laughs> עד כדי כך, הם רוצים כמובן לשמור על ההגדה הזאת לדל לדלפיירו, ובצדק. האמת, עם איך שיהיו ונראית העונה הזאת, למרות שהמשחק נגד רומא באמת היה משחק, היה משחק טוב. עוד מאמן שמעמדו מעורער, מה זה מעורער? מעמדו גמור, סטפנו פיולי. סטפנו פיולי יעזוב את מילן בסוף העונה הזאת, אין כבר ספק לכך, מילן כבר מחפש את מאמן. שלוש שלוש עם גנוע, משחק כיף, אתה יודע, למי שבא מבחוץ, רואה שישה שערים, כיף לו, היה נהדר, גנוע הובילה פעמיים, לא יודע, אני לא יודע אם לקרוא לזה הפתיע את מילן בסנסירו, זה לא הפתיע, כי ההגנה של מילן היא... על לא הפנים, טובה. מה זה לא טובה? נוראית. 40 נוראית. ארבעים ושניים שערים כבר היא ספגה? כן, 42, 42. שערים. זה, זה, זה פשוט יותר מדי. לקבוצה שמסיימת במקום השני, זה בלתי נתפס. זה, זה, זה נורא ואיום. נכון. סתם לצורך ההשוואה אינטר סופג את תשעה למרות שזה חריג. בוא תיקח מקום שני. יו 27, עשרים ושבע, עשרים ושבע. בוא ניקח. 38. בוא ניכנס רגע אחת, הנה אני תוך כדי איתך עכשיו. רוצה להיכנס לבונדסליגה לא כדי איתך. כמה ספגה? כמה? תכף אני אגיד לך, כשהמחשב יעבוד. הנה, המחשב עובד. נו. האמת שביירן נלחס ספגה 41 שערים, אבל ביירן זה גם דוגמה לא טובה. זה עדיין פחות, זה עדיין פחות. זה עדיין פחות. אבל ביירן נלחס גם לדעתי גם זה, כן, במשחק אחד פחות גם. בובה לליגה למשל. אני כבר, מי נמצא שם במקום השני? כלומר זה משתנה, ישתנה שם ברצלונה, הרי בעצם במקום השני. המחשב שלי לא בא לו לעבוד. בפרמר ליג, 33 שערים. זה המון. כן, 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 משמעותי. זה אמור. באמת הבדל. לא, עזוב, זה, זה 42 שערים לספוג, זה המון, זה המון מאוד. סתם בלליגה, <laughs> טוב, הטיעון שלך קורס. ג'ירון 42 שערים. זה המון. כן. זה באמת המון. אז בגלל זה ההבדלים אם המקום הראשון הוא ככה. נכון. אבל זה באמת מספר מאוד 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 גדול. ומילן, אבל שוב, אין לי טענה להתקפה. התקפה. נתנה שלושה שערים, הייתה נהדרת, פלורנצי עם גול, ועם בישול, פולסיק עם בישול. גול גדול של ג'ירו, עשו כבר את המהפך, היינו ב-3 אבל אז חטפנו שער עצמי של מליק צ'או, ואמרנו צ'או. שלוש שלוש. פלורנצי אבל. ושוב, רגע, ובאמת, למשחק הזה ברמת תוצאה, נגדהואל, אין באמת משמעות. לא. אין משמעות. לא. אז גם הייתה מפסיד אותו אפילו, היובה הייתה מנצחת, הייתה מתקרבת אליך קצת. לא עוברת אותך. שטויות. בגלל זה זה חצי כפכפים כבר, זה לים. מילה נפתיחה את המקום שלה בליגת אלופות, לא חצי, אתה בכפכפים. כן, אבל אתה רוצה לפחות לסיים בטעם טוב. ובמשחק הזה קרו כמה דברים גם שיש להם השפעות מעבר. האולטרס של מילן, הקור וסוד כבר, כבר כמה ימים מפרסם דברים ברשתות שהוא לא אוהב מה שהוא רואה, מההכנות לעונה הבאה, היה כל סיפור לופטגי, שהיה מאוד מאוד כבד, והאוהדים השתוללו ברשתות, לא בוא רצו... בוא תלאה את מאזיננו. היה, אחד המועמדים הבכירים היה להגיע ז'ולן לופטגי הספרדי, שהיה להגיע למילן. וכשאתה מסתכל על הרזומה של ז'ולן לופטגי, אתה אומר... לא, אני לא רוצה, מה, זה, מה, מה, מה כאילו, למה להביא אותו למינן? על סמך מה? והאוהדים של מינן מאוד לא רצו אותו. מעבר לזה שהוא גם לא איטלקי, אבל הוא לא, זה לא, זה לא, זה לא המאמן שייקח אותי כאלה. אנחנו רוצים להתקדם, לא ללכת אחורה. היה בעיה מאוד גדולה ברשתות, הקור וסוד הוציא אה, הודעה מאוד גדולה. הוא לא אמר, זה לא המאמן, אבל הוא אמר, אנחנו מצפים לדברים שהם קצת יותר גדולים, וזה עבד. הקשר עם ז'ולן לופטגי והסוכן שלו התנתק, הם אמרו לו, אנחנו מתנצלים, זה לא יעבוד. אנחנו לא נעשה את זה לאוהדים שלנו, וזה יפה מאוד, כי זה מראה שיש בכל זאת הקשבה לקהל. והשמות עכשיו היותר בולטים זה סרג'יו קונססאו, המאמן של פורטו. מעניין. הוא מהבולטים. סרג'יו קונססאו כרגע יש לו חוזה לעונה הבאה בפורטו, הוא רוצה לעזוב, אבל הוא צריך לקבל בעצם את הברכה מאנדריה וילאש בואש, שהוא הנשיא היום של פורטו. כי עוד יכולו להגיד לו, הנשיא יכול להגיד לו, אין בעיה, עשרה מיליון יורו. אבל אני לא חושב שמילאן, לא תשלם את הסכום הזה. המשכורת שלו אמורה להיות במילאן סביב 4 מיליון יורו, אבל קודם כל צריך לקבל את השחרור מפורטו כדי שיתנו לו ללכת. סרג'ה קונססאו זה שם שדווקא כן מצית את הדמיון כמי שיכול לעשות דברים יפים. אגב, אני מאוד חושב שבגלל שמגיע פורטוגלי, זה יכול לעזור לקבל יותר מרפא אליהו. זה יכול לעזור. אתה אבל בונה עליו לטווח הארוך. אתה כבר מכרת אותו, אתה חצי שנה בוחר אותו לא כבר. אבל תראה, מקדאוול, בסופו של דבר... המספרים שלו השנה הם טובים. בליגת האלופות הוא היה לא רע, הוא היה טוב. באירופה עצמה הוא היה טוב. אתה לא מוכר קטרים. אותו בקיץ. 170 מיליון, מי ישלם? אתה תבקש? 170? זה הסעיף. חתמת אותו עכשיו וחוזר. הסעיף? לא חושב... בסדר. לא, תראה, על עונה אחת, אני לא אעיף אותו. לא אני... להעיף, למכור. מ... 100 מיליון. אבל מישהו צריך לשלם. לא, 100 מיליון, אתה לא תקבל עליו. לא. אתה מ... לא מוכר ב-100? לא. 120? לא, אני לא עשר. עשר ומתן? בוא נדבר. 120 אתה מוכר? 140, 140 אני מוכר. 140 אתה מוכר? כן. אין קבוצה שתשלם 140. נכון, אז אתה לא מוכר. נכון. אני אומר, אני כבר דיברנו על זה. אתה נתת את הטייק שלך עליהו. אני אומר, מאמן אחר, מגיע עוד ניסיון. אז נמכור עונה הבאה. אוקיי. שווה לי עוד, שמאמן ינסה להוציא ממנו יותר. אני חושב שיש לו יותר, הרבה יותר. ברור. אבל פיור דה, הוא כבר לא יכול להוציא ממנו יותר. לא. ואז הוא אחד המועמדים, יש עוד שמות. אגב, השם של טוחל גם עלה, אבל אנחנו כבר קוראים שהוא בדרך אולי למנצ'סטר יונייטד. שזה כמובן מתכון לאסון. זה כן, זה יהיה נחמד לראות אותם בליגת האלופות בעונה הבאה, ככה. בעצם רגע, הם הם לא באופן, על מה אני מדבר? איפה אתה איפה, כן, הם בכלל לא בכיוון. לא באזור. בדיוק, בדיוק, לאן הלכתי. אז השם שלו, וגם פאולו פונסקה, המאמן של ליל, גם חזק על הפרק. עוד אחד מהשמות. אני אגיד לך את האמת, ראיתי את פונסקה בליגה האיטלקית, היה המאמן של ר אני מאוד רוצה. שם מעניין. כן. אם זה לא אה, דזרבי, אז אני מעדיף את, את אה, סג'ו קונססור. אגב, אני מעדיף אותו על תיאגו מוטה, כן? שיהיה לך ברור. כן? כן. כן? המאמן הרבה יותר מנוסה, הרבה יותר מכיר את ליגת אלופות. בוא, תיאגו מוטה, שם ענק, עושה דברים מדהימים. עם בולוניה. לא, נכון, אתה צודק, אתה צודק. עוד את הצודק, הצודק. טוב, לגב... ואיפה הוא? לא. הוא לא. לא עשה ליגת אלופות. אני אגיד לך למה, למה התלהבתי לרגע ממוטה, כי אמרתי, מוטה יש לו לא מה להוכיח. אבל גם בקונצסאו יש מה להוכיח. בקבוצה כמו מילן? כן, כן, ברור, ברור, ברור. ואני... אני עדיין גם זוכר לו את סוג'ר קונצסאו, את ההדחה שהוא הדיח את יובנטוס. זה היה בגאונות, כמה מהלכים של מאמן כזה טוב, שאמרתי, זה, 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 הוא. מעניין. יפה. קצת על המשחק עצמו, אז קודם כל מילן משחק חמישי ברציפות ללא ניצחון בכל המסגרות. לא יאומן. נראה נהדר. פלורנצי, אמרת אותו, שבר בצורת. פסיכית. כן, היית שנה? מודע לזה? שנה. היית מת שנה. לא, יותר? לך שנתיים. אה, נכון, לענות האליפות. 728 ימים! עד שוב, עם כבש. ללא כיבוש בליגה. כן. זה היה במאי 22. זהו, זכרתי, זה המשחק כמעט אה, באליפות. כן. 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 ויותר מזה, אני אגיד לך, יש לו גם בצורת שערי בית. או? שזה מאז מאי 2019, בכלל לא היה שחקן מילן אז, היה שחקן רומא, נגד יובהו כבש. אני זוכר חמש גול. חמש שנים! וואי. הוא לא כבש שער ביתי. אני זוכר גול שלו, חפשו את זה ברשתות, גול שלו נגד ברצלונה, מחצי מגרש, מי שטרשטגן מחוץ לשער דופק שער אדיר, שם נגמר אחת אחת שמה, באמת גול גדול. אז אה... זה אלסנדרו פלורנסי, אבל תשמע, הוא, הוא דוד הקלע בריבונו על האמת, הרבה לפניו. לא, לא, בסדר גמור. כי הדקות שלו זה לא אותו דבר. תשמע, יש שני דברים ששמתי לב אליהם, תן לי. וזה רוצה שנדבר עליהם, בהקשר של מילן. קודם כל, הראשון זה מייק עכשיו, אני לא רוצה לדבר איתך דווקא ספציפית על איך הוא עכשיו, כי הוא לא, הוא לא משחק. אבל זה בהקשר לזה. הוא החמיץ, הוא שלוש שנים במילה. הוא פציע. אתה יודע כמה משחקים הוא החמיץ? הרבה. הוא החמיץ עונה. 40 משחקים. זה המון. הוא שלוש עונות במילן, הוא החמיץ עונה שלמה. Mm -hmm. 40 משחקים. ועכשיו הוא גם גמר את העונה כבר? ב כן, זה יהיה, זה יהיה יותר מ-40. בסדר, 43 משחקים. זה לא עסק. לא, לא, לא עסק. לא עסק. אתה מסכימי. מחמיץ שליש מהמשחקים שלך, על, לא תגיד לי על פני חודש, על פני חצי שנה, על פני שלוש שנות, כן. זה לא עסק. נכון. אני מסכים, מסכים לך גם. בעונה שעברה בכלל הוא גם החמיץ לא, לא מעט משחקים במאני טיים ארד קור. חסר. אולי זה הזמן של מילן להתחיל לחשוב על להביא, לא אומר שוער ראשון, שוער שני פוטנציאל גבוה. להתחיל לחשוב על היום שאחרי, כי אני, אני, אני ראי... לא יודע כמה זמן העסק הזה עוד יחזיק. שנה הבאה ברור שכן, אבל על פני עוד שנתיים, עוד שלוש. אני תשמע, יפח, אני לא, לא יודע, קצה, אגב, זה לא, לא שווה. צ... הוא לא כך צעיר, כן? הוא גם לא כזה מבוגר. נכון, לשוער בוודאות. ויש לו עוד ארבון שנים לתת כשוער. כן. מה, הוא, לא, הוא עוד לא שלושים, עשרים ושש כמה הוא? לא, הוא לדעתי הוא כבר אפילו שבע. אוקיי, okay, בסדר. לא, בסדר. זה לא, בסדר. זה, זה צעיר במונחים של שוער. אבל תשמע, להחמיץ עונה <laughs> שלמה מתוך שלוש זה... זה לא משהו. זה המון. עכשיו, רציתי לדבר איתך על עוד משהו, בהקשר של מילן. כי יש הרבה תלונות, דיברת על זה, על, ה על הנהי מצד הקהל, אבל אני ראיתי איזושהי טבלה מעניינת. לא נהי בס... מגיע, נהי, נכון. לא, לא, אגב, לא יש לנו לא את הסיפור צל... במשחק. מה? עשר, אחרי הגול של ז'ירו? שריקות בוז. לא רק שריקות, זה קודם כל של רפאי לאו הוחלף שריקות בוז צורמות לרפאי לאו, כי הוא לא היה טוב. ויותר מזה. עשר דקות לסיום המשחק, אחרי הגול של ג'ירו, ג'ירו כבש של דקה 75, כמה דקות אחרי זה, כל האולטרס, כל היציאה של האולטרס, כולם הלכו הביתה. יש תמונות, יציאה ריק, לגמרי, רק כיסאות כחולים. מחאה מאוד, גם הם תלו שלט, רומורה, סיילנט. לא טוב. לא. לא, אבל בסדר, אבל... זה, זה, זה דברים שקיץ אחד יכול לפתור. ברור, זה אבל אחד. טוב שזה קורה עכשיו. כן, כן, בסדר גמור. בוא נגיד, בגארבג' טיים זה זמן נפלא למחאות, נפלא. אה, רציתי לדבר איתך אז, דיברתם על, אז אתה מדבר, יש נהי מהקהל, אבל אם אתה מסתכל רגע... למה את הכל זה נהי? זה מגפן אותי. לא, נהי, לא, נהי הוא לא דבר שהוא אה, לא מוצדק בהכרח, יש נהי הוא, מוצדק. נהי זה, זה לא יודע, זו מילה כזאת... אז מה אתה רוצה שאני אגיד, מחאה? יש, כן. אה, בסדר, מחאת הקהל. אני אגיד לך מה, נהי, נהי מגיע למקום... של אנשים שהם מוחים או מתלוננים, שזה לא תמיד מוצדק. אוקיי. <quotenotplayer> okay. זה נהי. תשמע, היה קרמן. נו. אתה מקום שני. לא. אתה מכיר את ההגנה שלך. הליגת האלופות, העונה שלישית. מה הליגת האלופות? הודחתי בבתים. בסדר, אבל... עוד לפני זה עשית חצי גמר. בסדר. בסדר, היה לך בשלב בתים קצת פחות טוב. נו. המצב שלך לא כזה נורא. אני לא אמרתי שהוא נורא, אבל כשהיריבה שלי לוקחת אליפות בכזה פער, ואני חטפתי חמישייה ממנה העונה הזאת, אני לא עברתי שלב בתים. בסדר, אני לא אומר העיפה אותי אני גמר. לא אומר שזו עונה אה, עצי, אני רק אומר שבהסתכלות כללית, המצב שלך לא כזה נורא, וזה לא גם הנקודה שאני לומר. בא לדבר עליה. אוקיי. כי בוא נדבר על שחקנים שהבאתם בשנים האחרונות. בעונה האחרונה, אוקיי? או בקיץ האחרון? בשנים האחרונות. לא. מייק מניאן, מליק צ'או, טאו ארננדז, יאסין נדלי, בנאסר, לאהו, לופטוס לא צ'יק, לא פוליסיק, לא יוביץ', בסדר? יש עוד? לא, לא, אני מדבר איתך נגיד על אלה. כי ראיתי איזושהי טבלה מעניינת שמראה. לא, הרכש היה טוב. השחקנים האלה, העונה, המחיר, המחיר שרכשת אותם, עכשיו זה גרושים כמובן גרושים כסף. מה? גרושים. גרושים, נכון. עכשיו אם אתה נכנס לטרנספר מרקט, שברור שזה לא המדד האולטימטיבי, אפילו לא קרוב לזה, אבל אתה יודע, נותן לך איזושהי, איזושהי תמונה על השווי של השחקן. תסתכל על המחירים שקנית אותם, תסתכל את השווי שלהם היום, כמעט כל הרשימה שאמרתי לך עכשיו, לפחות כפול. לפחות. נכון. אבל זה לא, אבל אני צריך גם הישגים בתווך. היה לך. לא, השחקנים האלה לא היה לי. עם הסגל, עם השחקנים האלה? עם הרבה מהם היה לך. מי היה? חצי גמר ליגת אלופות עשית פה עם רובם. אליפות עשית עם... לא, השחקנים שהגיעו בקיץ קודם, זה לא היה, הם לא היו שם. בסדר, לא, אבל לאהו ובנאסר, ועדלי לא היה רלוונטי, תיאו, מניאן, יוביץ', היו? לא, לוקה יוביץ' גם לא, היה עונה שם. היה, היה גרוע, אבל היה. נכון. בסדר. לא משנה, רק אני אומר שבסופו של דבר יש עליית ערך לשחקנים של מילן. אבל גם עליית ערך נובעת לפעמים מעצם ההעברה שלך. בסדר, אבל עבר בסדר. זמן, אם הטעים היה גרוע, הוא ירד. לא, אני, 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 מס, אני מסכים איתך, אבל המועדון הזה הגיע... המועדון הזה שמפרק אצטדיון כל הזמן, צריך לחשוב קצת יותר, אתה לא יכול לסיים בכזה פער מאינטר, לא להיות פקטור בכלל לאליפות. חטפת בראש, עונה שעברה, אתה יודע, אני, היה חצי גמר צ'מפיונס, והעונה הזאת היה גם צ'מפיונס, אבל למה היה צ'מפיונס ליג העונה הזאת? למה? כי הובטוס חטפה עונש. אחרת לא היית בליגת האלופות בכלל. אתה מסיים מקום חמש. אוקיי. אז... נכון, מקבלת את ה... אז... אוקיי. אני לא... ההסתכלות על ה... על הדבר הזה היא קצת יותר רחבה. עם מה עשית מאז האליפות? עשית חצי גמר, נהדר, אוקיי. פסיק, יפה מאוד. אבל הפסדת בדרבי. זה... זה בום. לא הפסדת לריאל מדריד. הפסדת לאינטר. בלי לזלזל באינטר. אבל היא עדיין היריבה שלך. אקרמן. ואתה בשישה דרבים רצוף שהפסדת. אבל יש לי בשורה טובה. נו, תן לי אותה. אתה במחזור הזה, לראשונה מזה מלא זמן, צמצמת את הפער מאינטר. נכון. שאפו. כן, תודה אתה רבה. אתה עשית תיקו את ואינטר הפסידה. רגע, עברת כבר לאינטר? כן, די, לא מספיק. רציתי נו. להגיד רציתי נו. להגיד עוד איזושהי מילה. אז נו. מילן גם מסתכלת על אחד השחקנים שביומיים האחרונים, פומפם מאוד בגזת הדווספורט, בנג'מין ששקו. Mm. הסלובני הנהדר של לייפציג. הוא, uh, הוא שם ש... להגיד לך את האמת, הוא מאוד יקר, אני, אני אתפלא מילן באמת... אם אילן באמת... תעשה. אם אילן מחתימה אותו, זה הרכש היקר ביותר בתולדותיה, אי פעם. אז זה יכול להיות מעניין. משהו מאוד מאוד מעניין. אם באמת בנג'מין ששקו יגיע, נזכיר, גם זירקזי על הפרק. ששקו. אגב, אם אתה שואל אותי זירקזי או ששקו, אני לוקח את ששקו. שש. קל, קל. שם, קל! שים לב כמה ש... אני יודע שזה לא קשור לאיטליה, אבל שים לב כמה שה... הס... הסימנים מראים לי שאוסקר גלוך הולך ללייפציג. אתה לא חושב? באופן כללי... אם ששקו הולך, וצ'אבי סימונס הולך, ודאי. כן. יש להם פה בור למלא. יש להם את קבוצה שלהם מהארגון, מרדבול. הגיוני אבל. גלוך בעונה אדירה. אבל גם ששקו עשה עשה את הדרך. כולם עושים את זה. אחד ועוד אחד. ככה זה עובד. כן, כן, לא רק אני אומר. זה בסדר. כן, כן, אחלה. ‫-כל עוד מרשים. טוב. אינטר? אפשר, כן. זה משעמם, המשחק הזה היה. אינטר ססוולו. משחק שקורה כל שבוע אגב, יש לציין. ססוולו, תקשיב, זה הזיה. מנצחת, והיא אינטר... פעמיים! כן, מה זה השטויות האלה? אינטר שני הפסדים העונה, שניהם לססוולו קבוצה שיורדת ליגה. עוד לא בטוח, אגב, הניצחון הזה נותן לה תקווה. אתה זוכר מה אני אמרתי על ססוולו? שמה? איזה קבוצה שהיא יורדת... כן. אני הופתעתי. אבל בוא, אני אגיד לך מה עוד אמרת. ‫-שמה, אינטר? אתה אמרת, כי אנחנו דיברנו פרק קודם, ואנחנו אמרנו שאינטר, אתה יודע, תבוא בכפכפים עכשיו להמשך העונה, ואתה אמרת לי, תבוא בכפכפים, אבל רק לא. נגד ססוול, לא אני היא תבוא את לנקום, אתה? אלכס מידוש אמר, את את אמר את זה? כן. אוקיי, סליחה. נו, אז אלכס, אתה מבין? תבוא אליו נו, אלכס, אם אתה מאזין, הוא באמת. מאזין, מה זה בשביל זה אנחנו מביאים אותך. <laughs> תובנות כאלה. <laughs> מה, הם באים עם כפכפים? מה זה כפכפים? <laughs> באמת. מה <laughs> <laughs> זה כפכפים? <laughs> <laughs> אבל עדיין, זה שחקנים שצריכים להוכיח את עצמם. היו שם שחקנים שאני מצפה מהם לקצת יותר. אמנם עלו בהרכב חמישה-שישה שחקנים שהם... ארדקור מחליפים, אבל עדיין טובים, פרטזיה, סלני, בוא, יש שם שחקנים טובים. <laughs> אבל זה היה... זה סלימה, אני רוצה, אבל... זה, אז... אבל אז... אני אגיד לך את האמת, כאילו זה מפתיע ולא, ולא כך מפתיע. כי אנחנו מסתכלים כבר לאורך ה... נקרא לזה בערך משלושה-ארבעה מחזורים אחורה, זה תמיד קורה במחזור שלושים. קבוצות התחתית מתחילות לשחק כאילו הן באמת באמת נלחמות על החיים שלהן. ויש הרבה קבוצות תחתית בליגה האיטלקית. יש שש, שבע קבוצות שנלחמות על החיים שלהם בליגה האיטלקית כדי לשרוד. וככה משחקים באמת, שאתה נלחם בלחץ, וככה כשאתה לא בלחץ, אתה לא יודע. אז זהו, זה... האמת, אם, אם אנחנו מדברים פה על המשחק, בדרך כלל בשבועות כתיקונם, היינו מדברים על אינטר בתור הסיפור של המשחק נכון. הזה, אבל היא לא הסיפור של המשחק הזה, כי... כי ססוולו, השלוש נקודות האלו שאף אחד לא ציפה שהיא תיקח, נותנות לה. תקווה אמיתית להישאר בליגה, אני אתן רגע את התמונת מצב. היא מרחק ניצחון. בדיוק. היא כרגע עם 29 נקודות, שזה שלוש פחות מאמפולי שמה שנקרא, בחוף מבטחים. ומה שנשאר לססוולו עד לסיום העונה, זה שלושה משחקים. גנוע בחוץ, משחק קשה, אך אפשרי. כן, גנוע גם כבר בא. קל ירי בבית, משחק... זה המגה, זה המשחק שלה. זה המשחק. למרות שקל ירי עד אז כבר יכולה להבטיח את המקום שלה. נו, מצוין. כן. נראה לי שזה טוב להם. ולציו בחוץ, שזה משחק שקשה לצפות ממי שספור. למרות שלציו תהיה כנראה... לא, אתה יודע מה? לא, לציו עדיין... לא, לציו במאבק עדיין. לא, אבל יכול להיות שעד אז היא כבר לא תהיה. אבל היא במאבק לאירופה גם, באופן כללי. אתה יודע, לציו אם לא תהיה בליגת האלופות, היא רוצה להיות בליגה האירופית או קונפרנס. עד אז יכול להיות מאוד שהיא תבטיח כבר את המקום שלה בליגה האירופית. אני לא מאמין בססוולו, אני מצטער לומר, אני לא מאמין בדויד הבלרדיני, לא מאמין בקבוצה הזאת, הניצחון הזה הגיע כל כך, מכלום כזה, השער הזה של לאורנטה, הצרפתי. ארבעה שערים מאז אפריל, שחקן הכי פורה בסריה ים מאז אפריל. נכון, נכון, עדיין. אם ססוולו תישאר, הצלחה כבירה, באמת. אבל בסדר, יש עוד קבוצות שהולכות לפגוש את אינטר מהתחתית. מי? אני אגיד לך בדיוק. תן לי. הולכת לבוא את פרוזינונה. אוקיי, וגם את ורונה. נו, זה מצוין לססוולו. ורונה לא, השאלה אם נקודות. ורונה לא, אבל פרוזינונה כן. אני בעד ססוולו, אני יש לי, לא יודע, אני אוהב אותם. לא, ססוולו, יש לי משהו עם ססוולו. אמרתי לך כבר, הייתה קבוצת הבית של ערוץ הספורט. כל שבוע היה משחק של ססוולו בערוץ הספורט. אשכרה. כן, תמיד. היינו מחולקים הרי עשר קבוצות לנו, עשר קבוצות למתחרים שלנו, וקבוצות בית כאילו, ונינו משדרים, ותמיד ססוולו הייתה משודרת. אחלה ססוולה. ותמיד גם זה היה אחת וחצי בצהריים. אחלה ססוולה. ססוולה לאנסיו, תמיד. כיף. ססוולה אינטר, זה כל שבוע. סתם נתונים, אוקיי? אינטר עדיין עם יותר שערים נקיים משערים שספגה. 20 לעומת 19. הפעם האחרונה שאינטר מפסידה לקבוצה שהיא בין השתיים האחרונות בליגה הייתה לפני עשר שנים. וואו. נובמבר 2014. תשע וחצי שנים. פארמה. אוקיי. מי היה מאמן אינטר אז? רוחה הבאה פארמה. אה, נכון, וולקאפ. מי היה מאמן אינטר אז? לפני עשר שנים? כן. רמז, אימן השנה בסריה אה, כבר לא מאמן. אימן השנה בסריה אה... ועכשיו כבר לא. לאינטר, בוא'נה, החליפו... החליפה כמויות מאמנים אז? עכשיו, אינטר 13-14 כזה. וואי, מי זה היה? מצרי. אה, וולטר, וולטר מצארי. מצרי. אתה יודע כמה מישהו היה שם מצארי? היה שם סטפן אופיולי, לא הרבה זוכרים. היה את uh, אנדריאה סטרמצ'וני היה שם. וואי, איזה שמות היו שם באינטר. קצת uh, חדשות בהקשר של אינטר, אז ממש רגע לפני שנכנסנו לפרק, אה, הנס... אה, אחד הדירקטור, מנכ"ל של אינטר, אה, אומר, אנחנו ממש על סף אה, סיכום על הארכת החוזה של מרטיני. ניקולו בראלה. Okay. <laughs> אבל גם לאוטרו מרטינס. הוא אמר, הוא אמר, הוא אמר, זה עוד עשוי לקרות אפילו לפני, שנס, לפני החוזה החדש של לאוטרו, שגם הוא בשלבים מתקדמים. לאוטרו מרטינס זה יאריך חוזה, זה אמור להיות עד 2029, גם הגזית הדלו ספורט לא מפרסם את זה, שכר של 9 מיליון יורו, שכר יפה מאוד, מקבל שידרוג טוב, קפטן של הקבוצה, אין סיכוי שהוא יעזוב, לא הולך לשום מקום, אין דיבור בכלל על העניין הזה. זה מתישהו צריך להיות רשמי, לדעתי אינטר מחכה לאיזשהו משהו קצת... יותר גדול ברמת האיבנט, כדי להודיע על זה. בואו נדבר על הקבוצה שדיברנו, אולי המשך העונה שלה הוא הכי מעניין כרגע בליגה, אטלנטה. וואו. שעושה 2-1 על סלרניטנה, שלוש נקודות מאוד מאוד חשובות, שמתקרבת, אטלנטה מתקרבת לליגת אלופות. זה לא צחוק העניין הזה. זה לא צחוק, זה מגיע לה להיות בליגת אלופות. יותר מרומא. אם יותר מרומא? יום ראשון כנראה יגיד. האמת שברמת עונה כללית כנראה שכן. אוקיי, okay. יש תקופת מוריניו. כן. Okay. אני ראיתי את המשחק הזה, וברגע שהיה 1-0 לסלרניטנה, היא הובילה, שון וייסמן אגב שיחק כמחליף חצי שעה, סלרניתנה נזכיר גם ירדה לסלריבי, אבל זה היה כאילו כל כך ברור שהיא ש... תנצח. פשוט הייתה צריכה קצת להגביר, שנייה קצת להיכנס לקצב, ו... וה... והיא עשתה את זה. הסכמה קיימות גול, שבעה שערים בעשרה משחקים. לג'אן לוקה קמאקה, במעקב, uh, נקרא לזה, שבועי שלנו אחרי השחקן מדיר. הזה. בליגה האירופית הוא כבש שישה שערים. נזכיר אטלנטה מחר בערב בבית בברגמו נגד מרסיי, בגומלין הליגה האירופית, חצי הגמר, אחת-אחת מהמפגש הראשון. ואטלנטה עם סיכוי טוב מאוד לגמר אירופי. כנראה מלוורקוזן. מדהים. מדהים, מדהים, מדהים. ואתה זה... יודע, אני בטענה שמתישהו לברקוזן צריכה להפסיד. אתה חושב? מתישהו היא תפסיד. לדעתי. אם זה יקרה בגמר. לא יודע, תשמע, יכול להיות שהיא תפסיד גם לרומא, 1-0 ועדיין תעלה. זה עדיין יהיה הפסד. יהיה הפסד. אבל מתי שהוא יצטרך להפסיד לעבר קוזן של שווי אלונסו? יכול להיות שזה יהיה... אגב, יש לה גם גמר גביע גרמני, מול קייזר סלאפ. שמע, מה שקורה איתם השנה, הם פשוט מסרבים להפסיד ברמה מיסטית כבר. זה מיסטי. נכון. ובאמת יהיה קשה מאוד להכניע אותם, נאחל, נאחל לאטלנטה. נמשיך, רגע, לא סיימתי בעניין הזה של אטלנטה. סקמקה כאמרנו, קופ זה. איזה שחקן! 12 שערים העונה לשחקן בן 26. אגב, לדעתי אין סיכוי שהוא נשאר שם. לא נשאר. לא נשאר, זה עשרה הרכש עכשיו, זה אני למכור. אתה זוכר, שנה שעברה מכרו את הוילונד, ליונייטד, עכשיו הם ימכרו אותו, בורד הזה 60-70, ובמספרים האלה, יובנטוס מאוד חמה עליו, אנחנו יודעים. נתן גול אד הוא שחקן, הוא שחקן אדיר. ובאמת, אם מטלנטה תגיע לליגת אלופות בעונה הבאה, תמכור שחקן כמו קרוברס ב-70 מיליון, היא או מסיימת את האיצטדיון שלה, את השיפוץ, ממש, זהו, זה כבר סיימו אותו. היא בעצמאות כלכלית מאוד גדולה לשנים הקרובות. היא קבוצה שיכולה להתפתח לקבוצת ליגת אלופות טיפוסית איטלקית. מעניין מאוד. זה, צריך לשים לב לזה. ועכשיו? היא נכנסת לשלושה משחקי עונה, אבל זהו, ארדקור. גספריני דיבר על זה היום לקראת המשחק נגד מרסיי, הוא אמר, לא חשבתי מעולם שזה יגיע למצב כזה, יש לנו שלושה משחקים שכל אחד מהם זה יותר מגמר. ספר לי. הראשון כמובן נגד מרסיי, כדי לעלות לגמר אירופי, משהו שהקבוצה הזאת לא עשתה. היסטורי, היסטורי לגמרי. משחק שני נגד רומא, משחק כנראה על ליגת אלופות, ברמת הליגה. כי אם <אח> הם, אגב... הם זוכים בליגה האירופית, אז כל זה לחינם. בצ... במרכאות. כן. אבל לא רק זה, ניצחון במשחק נגד רומא, הוא לא שווה שלוש נקודות, הוא שווה ארבע. מכיוון שהראש שב... בראש בין שתי הקבוצות נותן אה, כן. משחק הזה, מי שתנצח, גם במקרה של שוויון, יהיה לו את היתרון, הוא יהיה מעל. אז <אח> זה כאילו ארבע נקודות. והשבוע הבא, באולימפיקו, נגד יובנטוס, גמר אמיתי, גמר גביע, על תואר. מטורף. זאת אטלנטה. כי האוהדים שלה, בשגעת אמיתית. כאילו, לאן אתה הולך? זאת אומרת, תסריט החלומות הוא שא�לנטה עושה, בוא נהיה ריאליים, אוקיי? גמר ליגה אירופית. כן. מקום בליגת האלופות וזכייה בגביע. נכון. זו עונה הכי טובה. אי, אי פעם. היה אי פעם דבר כזה? את לאי אטלנטה? לא. לא קרוב. לא. מטורף. נכון. מדהים, אני מדהים. אני אגיד לך יותר מזה, אבל אתה יודע מה התסריט האופטימי שלי בתור אוהד כדורגל איטלקי? נו. רומא מנצחת ביום ראשון, אטלנטה okay. גוברת על מרסיי, עולה לגמר, מול? מנצחת, אם יובנטוס מול זה, זה כבר לא אכפת לי, למרות שלא אכפת לי שאתה תיקח את הגביע האיטלקי, עולה מול לברקוזן, מנצחת את לברקוזן. למה? שתפגוש את רומא בגמר. נותן לך את זה. קח את החלומי. נו. אבל אני אומר לך, בואו נהיה קצת טיפה ריאליים <laughs> בתוך החלום הזה. Okay. מנצחת את לברקוזן, מסיימת מקום, 6 ו נציגות בעונה הבאה בליגת האל שש. פסיכי. פסיכי. פסיכי, ואף yeah. עשוי לקרות. אה, אני רוצה לדבר איתך על בולוניה. בולוניה. Okay? בולוניה עושה אפס אפס. <אנ> אגב, זה היה המשחק שאתה אומר, מה שנקרא, המשחק האמרתי לך. אמרתי לך. נכון. היא קבוצה מצוינת, היא טובה, אבל היא לא יותר מזה. תקשיב, אני מסתכלתי על, המח... על המשחקים הבאים שיש לבולוניה. Mm -hmm. עכשיו, בולוניה כרגע בטבלה, אוקיי? תהיו איתי, 64 נקודות, mm -hmm. מקום רביעי. יש שתי קבוצות מתחתיה עם 60, אטלנטה ורומא, ויש תשע נקודות בקופה. לבולוניה נשארו שלושה משחקים. איזה משחקים? קשים. נפולי בחוץ, יובה בבית, גנוע בחוץ. זו סדרת משחקים שבולוניה עלולה, אני אומר, לסי... נגיד לסיים עם ארבע נקודות. אני אגיד לך מה. אולי אפילו פחות. אני שוב... ובתסריט אני... מסוים... יכולה לאבד את המקום. יכולה לאבד את המקום שאתה בליגת האלופות. עונה אירופית היא הבטיחה לעצמה כבר. זה בוא כן. בוא נאמר, אני אגיד לך מה, אני לא רואה אותה מאבדת את זה, מכיוון ששוב, יש הרגשה בחלק מהמשחקים האחרונים, שזה משחקי קפקפים כבר, לחלק מהקבוצות. אמרנו מילן, קצת יובנטוס, וגם בולוניה לפעמים זה קצת משחקי קפקפים. מרגיש ככה. היא לא מפסידה, אם אנחנו מסתכלים את המשחקים האחרונים שלה. חמישה, פעם האחרונה שהפסידה זה היה לאינטר, זה היה בתחילת מרס, מאז שבעה משחקי ליגה, איזה שבעה? סליחה, יותר, אוקיי. שבעה משחקי ליגה. כמה מהם היא ניצחה אגב? שלושה. שלושה? שבע, כן. אוקיי. כי זה רק... כולל ניצחון אגב על רומא, ו... אבל אתה מסתכל אחורה אחורה, בחמישה האחרונים היא ניצחה במשחק אחד. נכון, אבל היא לא הפסידה, עידן אבל... לא קח תקודות. בוא, תיקו זה... אם היא עושה תיקו עם הצוף העונה, היא לא בטוח עושה ליגת אלופות. דרך בקצב הזה. כבר עד סוף העונה זה 67, לא, היא עושה, לדעתי היא עושה ליגת אלופות. היא עושה. היא עושה כי יש לרומא והטלנטה מפגש ישיר. אל תשכח, נשכחו, תשע. לא, ולרומא והטלנטה יש מפגש ישיר. בדיוק, ושיר, נכון. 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 היא צריכה לעשות, אם היא עושה... ניצחון, אם אם יוסה... בול, אגב, ניצחון נגד נפולי, תכף נדבר על נפולי, זה לא... כן. לא אם היא עושה שלוש נקודות, היא מבטיחה המקום. נכון. פחות נכון. מזה לא. נכון, אבל אוקיי. היא יכולה להציג אותו גם במחזור האחרון נגד גנוע בח הלאה, אל המרחק? אלה, בואו נרוץ על המשחקים שהיו לנו. אז, אודינזה נפולי. עצור! נו? עצר! נו? איך אתה לא תדבר על נפולי? אפשר קצת. מה זה? לא, תשמע, זקנים מאודים. בכבוד, האלופה מאוד היוצאת. מה זה יוצאת? נבעטת. <laughs> נבעטת. <laughs> <נבעת. laughs> מה זה יוצאת? <laughs> או סימן שער 15 שלו העונה, חצי קבוצה כבר בים, כבר הלוך שיחק, היה קצת פצוע. אודינזה אבל, זה הסיפור גם של המשחק. אה, ונפולי עוד באמת מילה. אני לא יודע מה כל הקבוצה הזאת, 8 נקודות משמונה מחזורים האחרונים, זה כלום. היא בדרך לאבד את, את, את אירופה בכלל בעונה הבאה. לא לא. כן, זה, זה הקצב של העונה. כן, ניצחון אחד בתשעה מחזורים האחרונים. המאזן של קלצונל לא טוב, נראה גם יגיע במקומו. אגב, נפולי מאוד רוצה את פיולי לעונה הבאה. יכול להיות מעניין. קלאסי. נכון. קלאסי, קלאסי שיכול לבנות משהו לא רע בכלל. 51 נקודות, 16 משחקים רצופים שהיא סופגת. זה באמת נראה לא טוב לגבי נאפולי, וצריך שיקרה שם משהו מאוד גדול בנאפולי בקיץ הזה כבר, כדי קצת טיפה לשנות ולהזיז. לדעתי, אוסימן בוודאות נמכר, אחרי מה שראינו אתמול בפאריס סן ג'רמן, אמבפה עוזב, נראה לי שזה הכיוון. כן. נראה לי. סיכוי טוב. אבל אני חושב שאוסימן יעזוב, ודי בצדק גם, ממיצה. ועוד משהו קטן, אם הייתם בנאפולי, הרגשתם שהאדמה רועדת לכם מתחת לרגליים, אז כן, הייתה, הייתה רעידת אדמה בנא� וזה אפילו פגע קצת באצטדיון שלה, במרדונה. וואלה. כן. ויכול להיות שאחד היציעים יצטרכו לסגור אותו. אמנם משפצים אותו מאוד מאוד מהר, עושים תיקונים. אימאללה, זה מפחיד. זה... לא ייקחו שם סיכון, למרות שזו איטליה, ויכולים לקחת סיכון. <laughs> <laughs> <gül> כן, <laughs> <laughs> אודינזה, לא <ליני> <laughs> ספר לי, הם קנברו, <gul> איזה כיף, איזה כיף, ברביו קנברו, המאמן שלה, דופק לנפולי, נותן לו גול דקה 92, לוקחים להם תיקו. שוב, אודינזה בסכנת ירידה אמיתית, מתחת לקו האדום אודינזה, ממש למטה, זה באמת משהו שלא ראינו הרבה שנים מאודינזה, כי מי שמכיר את ההיסטוריה של הקבוצה הזאת יודע שזו קבוצה דווקא שבדרך כלל מאמצע הטבלה ומעלה אודינזה, כן, כן. עד כדי כך, זו קבוצה ש... מפעם אחרונה שהיא ירדה לדעתי, גודינזר, הייתה ב-94, היא ירדה וחזרה אחרי עונה אחת כבר לליגה הראשונה. היא 50 שנה בליגה ההתנדקית הראשונה. אמפולי פרוזינונה, בוא נראה אותך אומר משהו על זה, אפס אפס. נו, עצור. זה באמת מרשים אותי אם יש לך מה להגיד על זה. ברור. נו, קרב עיקש ששתי הקבוצות מפסידות פה ולא מתקדמות לשום מקום. מקום 16 נגד מקום 17, אבל שימו לב לפרוזינונה. בכל זאת. אתה אוהב לך את ססולו. בטח. אבל פרוזינונה, מקום שעוצרים בו למלא דלק בסך הכל וממשיכים. Mm -hmm. כבר פרוזינונה, כבר שישה משחקים, בלי הפסד. חמישה מהם זה תיקו, נכון? כולל מול בולוניה, מול נפולי, טורינו, גנוע. אבל עושה תיקואים, לוקחת את הנקודות. זה צריך לתת לו. לוקחת, לוקחת את הנקודה, את... לא את הנקודות. ב... ב... לאורך המשחקים. Okay. יש לה את אינטר משחק הבא, מאז מונזה, והיא מסיימת בקרב הישרדות ראש בראש נגד דודינזי. שזה יהיה באמת כנראה משחק חם מאוד. ורונה מנצחת את פיורנטינה. עצור! מה אה זה? אני לא מבין סיפור. את פיורנטינה. אני לא מבין את פיורנטינה. אני לא מצליח להבין את הקבוצה הזאת. אני מנסה, אני רואה. יום אחד קלאב רוז' מנצחת 3-2, יום אחד מפרקת את שסוולו לא 5-1. ואז מה קורה? ההתפרקות הזאת מול ורונה. אבל, כמו שנאמר, תחתית במחזורים אחרונים זה כמו לשחק נגד הקבוצה הכי טובה בליגה, לפעמים. אז ורונה מנצחת, זה ניצחון ענק שלה, מביא ל-34 נקודות. ניצחון שבגדול משאיר אותה בליגה. כן, לא מזמן, אתה זוכר? היא הייתה מתחת לקו האדום ורונה. אה, יש לה את אה, נוסלין, ההולנדי שלה, שימו לב לשחקן הזה, ההולנדי, הגיע מפורטונה סיטאר באמצע העונה, שער רביעי שלו כבר, מ-14 משחקים. קנו אותו בסך הכול בשלושה מיליון יורו, שלושה שערים בישיבת המשחקים האחרונים, אם תרצו קצת לצמצם את הסטטיסטיקה. וכנראה שפירונטינה תת רביעי המשחק החוץ שלה ביום רביעי, לא חמישי, ונראה לאן זה לוקח אותה, אם תעשה גמר אירופי שנה שנייה ברציפות, והלוואי גם ובאמת תיקח. היא חייבת ללכת על זה בכל הכוח, כי נראה שפיורנטינה באירופה לא תהיה בעונה הבאה, ככה. כרגע זה נראה לא טוב. קליה רילצ'ה אחת אחת. מה? ברור, ברור ש... תמשיך, נמשיך. תמשיך. מונזה לציו 2-2. עצור, עצור. מונה. עצור. משחק מעניין היה. כן. Okay. אתה יודע מי כבשה? מי? צ'ירוי מובילה. אה, איזה אח יקר. חזר לכבוש. היה רק... מאז פברואר, לא משהו כזה. ב... זה בדיוק, זה היה השער השביעי שלו העונה. הפעם האחרונה שהוא באמת, מקווה שזה כמו שאמרת, אזור פברואר, וזה היה ב... בליגת אלופות, נגד ביירן מינכן. Hmm. אבל תקבל את זה, נתון עוד על, על צ'ירוי מובילה. זאת בדרך להיות עונת חד ספרתי שלנו מבחינת גולים, לראשונה מאז עונת 2015-2016. איפה הוא היה, בדורטמונד? הוא התחיל בסביליה אז, כבש שני שערים, עבר לטורינו וכבש חמישה שערים. זאת אומרת, היו לו שבעה שערים בלבד בעונה הזאת. הוא שיחק בעונה הזאת 22 משחקים בלבד. שבעה שערים, זהו. זאת הפעם האחרונה שלצ'ירו עם מובילה, הייתה עונה של חד ספרתי מבחינת גולים. בליגה. אני מאוד אוהב אותו. איך אפשר שלא? כן, כן, קשה שלא. שלא? יש תמונה מאוד מפורסמת באינסטגרם של אשתו. שרואים אותה, וסלחו לי על המילה הבוטה, אשתו היא פצצה, ולבושה באמת הייתה במלבוש... בטובי מלבושיה, mm -hmm. אבל הוא ככה עם המחזיק את השלט של הפלייסטיישן. לא מביט בה אפילו, לא מעניין אותו כלום, רק הפלייסטיישן ככה. תמונה אדירה שלה. איזה אח יקר. כן. זה צ'יקו. טורינו בולוניה, יש לך מה להוסיף שם? מה? תגיד, אתה נורמלי? ברור. טורינו בולוניה, תעצור. נו, 0-0, כן, עצר. כאילו כבר דיבר, חצי דיברנו עליה. לא, בדיוק, אתה מבין. תראה, אנחנו, אני מרגע לרגע באמת מבין על בולוניה, שהיא כנראה תגיע לליגת האלופות, אבל היא לא קבוצת ליגת האלופות. וזה יכול להיות מסוכן לעונה הבאה, שלא תתפרק ותקבל בראש. זה מה שבעיקר רציתי להגיד, ועוד משהו קטן, תוספת, וניתן כבוד ונצדיע לאלסנדרו בונג'ורנו, לבלם של טורינו. לפני כמה ימים, בחמישה, בח... בארבעה במאי, זה היום לציון אסון הסופריה. היום אסון שלטורינו, של טורינו, שגרנדה טורינו, שהמטוס שלה התרסק, וכל הקבוצה שהייתה אמורה, שהייתה אלופה, הייתה אדירה, הלכה הלכה, הלכה, הלכה לגמרי נהרגה. וביום הזה אלסנדרו בונג'ורנו הגיע לאותה אנדרטה, יש אנדרטה מאוד מפורסמת בטורינו, הלך לשם, לקח דף והקריא את כל השמות, ממש כמו כרוז, את כל השמות של אותם שחקנים, זה יופי. כולל הקפטן, היה שם ראש העיר, ראש עיריית טורינו שהגיע ועוד, וציינו את זה בצורה מאוד מאוד יפה. כל הכבוד לאלסנדרו בונג'ורנו, להגיד לך שהוא יישאר בטורינו, אני לא יודע, הוא איש שנולד שם, הוא חולה על הקבוצה, אבל הוא גם בלם שמאוד מאוד מבוקש. טוב, בואו נרוץ על משחקי המחזור הבאה 36 ואז נעבור לשאלות שלכם. מאזיננו, ואיזה... שאלות יש לכם. לא, רוצה להגיד ואיזה משחקים יש אני יודע. אני המשכתי לעד. מתחילים ביום שישי. אז פרוזינונה מארחת את אינטר. קרב אחת עם כפכפים, אחת עם מנהלי כדורגל. נפולי נגד בולוניה בשבת. אמרנו, האופציה של נפילה מבחינתה של בולוניה, אבל אי אפשר לדעת לאן נפולי תהיה. מילאן נגד קליארי. משחק... של מי? של מילן. אוקיי, סתם, סתם. לא יודע, אני רוצה לראות אבל לנצח כבר. אתה יכול לתת לי ניצחון פעם אחת? תשמע, אני לא יכול להבטיח לך כלום. תודה. בטח לא בסנסירו שם, עכשיו זה נהיה... נהיה מבעבע. נהיה מבעבע, הגיע הזמן ש... לציו נגד אמפולי. משחק חמוד. גנוע ססוולו. מאחל בהצלחה לגנוע. למה? כי לא, נמאס לי, אני ראיתי את הססוולו, והם מעצבנים אותי. זה סתם כאילו היה ברארדי השנה. זה גם. תיזכר בטוב. אם היה מטור. ברור, הייתי מדבר אחרת. ברור, שמה יהיה? תלוי באיזה ליגה. אני מקווה שאיתנו. ורונה טורינו. בסדר. יו וסלרניתנה. שון וייסמן, תקרא אותם. כמה ייגמר שם בחייאת, אקרמן? כמה ייגמר? כן. אחת אפס. אחת אפס? נו זה יהיו ונטוס, כמה ינצח? נו, איך אפשר. זה... סלרניטנה כבר לא משחקת כדורגל יותר. נכון. יש על המגרשים ומפסידה. לא יודע. אטלנטה רומא. זה, אני אומר לך, אמיתי, מגה משחק. מגה משחק. מגה משחק. זה משחק משחק העונה של משחק שתי הקבוצות. זה משחק החודש האחרון, כאילו אתה לוקח חודש, חודשיים אחרונים, זה חוץ מהדרבישה שאינטר לקחה את האליפות שם, כן. זה המשחק, באמת. ח... מסכים איתך מאה אחוז. לצ'ה אודינזה. עוד מגה משחק, אודינזה, אני לא רוצה לראות אותה נופלת. אודינזה עם אצטדיון מחודש, משופץ ויפה והכול, לא רוצה לראות אותה נופלת. ופיורנטינה נגד מונזה. קרב אמצע טבלה קלאסי, הלוואי שיהיה רק גולים. טוב, בואו נעבור לשאלות שלכם, מאזיננו. אני אומר, היה מבול של היה שאלות. היה מבול, אנחנו לא יכולים להבטיח על הכל, אבל אנחנו נעשה מה שאפשר. אז מירן שפילברג שואל, כן. האם ליו ויהיה מאמן חדש בעונה הבאה? ואם כן, אז מי? שאלה נהדרת של מירן, איש באר שבעי כמובן, אוהב את באר שבע, מסקר את הפועל באר שבע. אחלה באר שבע. נכון. ליובה יהיה מאמן חדש בעונה הבאה, עוד שום דבר לא רשמי, יסיימו את העונה ואז ייפרדו מה שמענו על באופן רשמי. השם החם הוא תיאגו מוטה, כרגע. זה השם החם ליובנטוס, נראה אם אכן זה ייסגר, זה באמת, אבל הקנדידט לפחות כרגע המרכזי. יכול להיות שבהמשך יצוצו עוד כמה שמות, אם יראו שזה קצת יהיה יותר קשה. ויולה קלאב, ישראל, הנהדר. נכון. שואל, האם נועדתי לסבול לעד? אני אומר לוויולה, אח שלי. אתה עוד שנייה בגמר קונפרנס, תגיד לי, על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר? ויולה. כמובן זה יותם הנהדר. יותם. יותם שאוהד את פיורנטינה. אתה זוכר, דיברנו איתו בפרקים הראשונים. נכון, נכון. בשניים הראשונים שלנו. עכשיו, בקושי היה לנו שם. אז כן, אז אם הוא נועד לסבול עם פיורנטינה? כן, כי הוא בחר לעוד את פיורנטינה. קודם כל נכון, סבא תוצאות. בדיוק, אבל... נאחל לה בהצלחה מאוד גדולה. מה, עם רגל וחצי בגמר. לא, זה לא רגל וחצי, זה שלוש- זה לא, הוא משחק חוץ, הוא ברוז'. ברוז'. פיורנטינה טובה יותר, הלוואי, אני שוב אומר, הלוואי ותיקח, מגיע לה אחרי האפסטורנות אתה מבין שאנחנו בדרך לגמר של פיורנטינה אולימפיאקוס. נכון. שזה כאילו מכבי חיפה ומכבי תל אביב בגמר. יש פסמה. זה אדיר. טוב, איליה מילן רבינוביץ', שהוסיף השטג לשם שלו, פיולי אאוט. יפה. שאלה לרדיו האיטלקי. מספר אחד בארץ, תודה. איליה מילן רבינוביץ', השטג פיולי אאוט. הוא שואל את אקרמן, מי לדעתך צריך לאמן את מילן בעונה הבאה, מבין כל השמות שרצים עכשיו, קונססאו, פונסקה, מוטה, תכלס אמרת, אמרנו קונססאו, לא? אני רוצה את, כן, אני רוצה את סרג'ו קונססאו. מהשמות, תראה, אני רוצה את דזרבי אם הייתי יכול. אבל קונססאו זה אחלה שם. יכול להיות שעוד נתבדה בסוף, וזה יהיה כישלון צורב, אבל... מהשמות שיש בנמצא כרגע והאפשרות הכלכליות של מילה, נראה לי שזה אחלה אופציה. והוא גם מפנה שאלה אליי, האם התוצאה של מחאת האוהדים של מילה נגד לופטגי וההצלחה שלה, האם היא הפתיעה אותי? Mm -hmm. התשובה היא לא, למה שזה הפתיע? כאילו, בסוף אם אתה מוחה נגד מאמן שמועמד, אין שום, שום סיבה שהמועמד הזה ירצה לבוא. למה אני, אם אני רוצה לבוא להתקבל נגיד למקום עבודה אחר, ואני אשמע שבמקום עבודה אחר, רק לא רוצים שאני אבוא. לא נגיד ההנהלה, אבל נגיד העובדים האחרים לא רוצים שאני אבוא, למה שאני אבוא? אז לא, זה לא מפתיע אותי. אה, אלון, אביב, אביב, אביב אלון, או אביב אלון, לא יודע, אה, אומר, זה רק אני או שיש קטע כזה ברומא שקונים שחקנים ממש טובים, ואז הם נעצרים ברומא, והשחקנים מביאים פחות תפוקה לקבוצה, משחקים חלש יותר, ולא באמת שווים את מה שהיו בקבוצה שלפני. למה זה קורה לרומא כל כך הרבה פעמים שחקנים? הוא אומר, מפחיד אותי שנקנה את קיזה, ואז הוא ירד ברמה. שאלה טובה. לרומא באופן כללי היה דווקא בשנים האחרונות דברים הפוכים, שהייתה מביאה שחקנים מאוד מאוד טובים, ואז קונים לה אותה. אם זה יראה למשל אחת הדוגמאות המאוד מאוד מפורסמות, זה כמובן מוחמד סאלח, שהיה שם ברומא, אליסון השוער שהלך לליברפול והתקדם למקומות אחרים. שאלה טובה, אבל גם אם לא מביאים שחקנים בפריים, זה הקטע. זאת אומרת, הביאו אולי את תמי אברהם. הוא חצי פריים היה, ולקחת פציעה מאוד מאוד קשה. ריבו את רומו לולוקקו שהוא בדאון לגמרי, דיבלה שהיה בדאון לגמרי, והצליחו לאושש אותם, דווקא יפה. אין לי תשובה טובה לתת לדבר הזה. אבל אם הם יקנו את קיאזה, ותראה לך מה זה קיאזה לדיבלה. מטורף. מה, חזק מאוד. בדיוק. מאוד חזק. כן. אגב, מבחינת שווי, מבחינת שכר שרומא משלמת, משלם את בין הגבוהים בליגה. יכולה עוד לעניין אותו. אוקיי, אני לא רואה איך הם קונים אותו מיובה, אבל... נכון. גוני, משהו מעניין, שים לב. הוא כותב לנו, אפשר לדבר על זה שיש מלא שחקנים שזכו במונדיאל 2006 ומאמנים עכשיו? נכון. דה רוסי, קנברו, וג'ילרדינו בסריה A. פירלו ונסטה בסריה B. גם גטוזו, אינזאגי וגרוסו אימנו העונה ופוטרו. הוא כותב בונוס... מאמנים יותר צעירים מהדור של 2006, תהיה גומוטה בסריה, ואפילו אלברטו אקוילני שמאמן בסריה בי. נכון, אז אמרת גוני, אין לי הרבה מה להוסיף. זה כיף לראות את השמות האלה, חלקם התחילו את הקריירה שלהם תמיד בר, ברגל שמאל ופוטרול מלא מעט מקומות יחסית, אבל לוקח זמן וצריך ניסיון. אז זה כיף לראות. כן, הפיר לו כרגע באמצע הטבלה עם סמבדוריה, אנחנו גם אותו נשדר ביום שישי נגד קטנזרו. אז uh, בהחלט תהיה חוויה אמיתית לראות את זה. הכנה <חנר> רוחנית ליורו, <חנר> רוחנית <ל> <חנר רוח> <חנר> זה, זה, זה השם של שלה, הוא שואל לאן ילך זירקזי, ומי החלוצים ברשימות של מילן. זירקזי, אנחנו מדברים על זה כל, כל פרק. <חנר> זירקזי זה... <חנר> הוא מועמד חזק למילן, גם אינטר הייתה, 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 הייתה עליו, זה קצת משהו שהתקרר בתקשורת יחסית. ומילן גם רוצה את בנג'מין ששקו, עוד שחקן שהוא אה, התעניינה בו, אמרנו, אמרנו גם את זה. זה נראה לי בעיקרון כרגע, לפחות מבחינת החלוצים. דורון שואל, צאו פודקאסט אהוב, צאו דורון. דורון, אז השאלה שלי על רומא אהובתי והמאבק לצ'מפיונס עם אטלנטה, חוץ מהמפגש הישיר המטורף ביניהם בשבוע הבא, לאטלנטה נשארו שלושה משחקים מול קבוצות שגמרו את העונה, לצ'ף יורנטינה וטורינו, ולרומא גנוע בבית אין פה לבחורת שנחמת את החיה. מה דעתכם, יש סיכוי לרומא? כן, יש סיכוי, הכל כמה נופל על המשחק ההוא, בדיוק אמרנו, הוא לא שווה שלוש נקודות, הוא שווה בהחלט. זה העניין. <אז> בוא נראה אם יש לי עוד איזה שאלה. דילגתי פה על כמה, כי זה דברים שכבר ענינו עליהם. יש פה שאלה יפה, של נועם רון. אוקיי. Okay. לאיזו קבוצה באיטליה יש את הקהל הכי טוב מבחינת דציבלים ותפאורות? Mm, שאלה טובה. דציבלים ותפאורות. כן. Okay. נגיד לך את האמת. המוע... בוא, בוא נצמק את המועמדים. אינטר מילן ורומא? רומא. זה בגדול. נפולי לא שם? נפולי ביום טוב? נפולי דציבלים, תפאורות פחות. אוקיי. Okay. דציבלים, כן, לגמרי. וגם, אני חושב שאני אגיד, אני משוחד בעניין הזה. תגיד מילן. מילן. מילן, אבל באמת, מילן ואינטר, באמת, הן נותנות, קודם כל כי הסנסירו מאפשר, הוא מקום שמאוד מאוד מאפשר להביא תפאורות פנומנליות. אז כדאי לראות מה שמילן עושה, בכלל בשנים האחרונות, הקורבסות זה מדהים. אבל גם האולימפיקו, רומא וגם לאציו, האמת, יודעות לתת תפאורות אדירות, רק המשחק נגד לברקוזן, איזו הצגה בדרבי, הצגה של רומא. רומא מבחינת דציבלים, דווקא אולי האולימפיקו, יכול להיות שבגלל המבנה שלו, אז שומעים קצת יוצא, יש יותר רעש. אני חולה על הכניסה של רומא, תמיד כיף לראות את זה, את השירה של ההמנון שלהם, זה באמת תמיד כיף. אין דברים כאלה. טוב, אנחנו צריכים להתקדם לסיום. ארד, שלוש שאלות אחרונות, בסדר? שלוש. אני רואה, ערד וליאת שם כבר, די, תשח חכו, שלוש שאלות, שנייה, שלוש שאלות. אז מנדי, מנדי שואל, אה, הוא אומר, כבר שאלתי אחת, אבל בגלל שאתם הפודקאסט הכי הכי שיש, אז אני מזרים עוד אחת. מנדי, אנחנו זורמים איתך, אח שלנו היקר. <laughs> הוא אה, אומר, למה בעצם שלא יחשבו על אוסימן למילן, למילאן? הרי חסר מישהו בעמדה הזו. אה, והוא מוסיף, אגב, האזן, שים לב, זה ירגש אותך. האזנתי השבוע לפרק שלפני פתיחת העונה הנוכחית. וואו. מעניין לראות את התחזיות והשערות בפרספקטיבה של הזמן, וסוגריים אומר, אף אחד לא אימר על אינטר. אף אחד לא אימן גם על נפילה כזאת של נפולי, זה נכון. אני אמרתי נפולי אלופה. בדיוק, אתה מבין? אוקיי. השאלה לגבי אוסי מן, די פשוטה, כלכלית, אי אפשר, מילן לא יכולה להשכיב יותר מ-100 מיליון יורו על שחקן, זה העניין. אהוד שואל למה יובה לא מצליחה להתרומם חזרה, האם זה קשור לאלגרי? כן. אוקיי. זהו. אין לי מה להגיד. יובה שווה הרבה יותר ממה שהיא עושה כרגע. ושוב, עדיין, סליחה, יכולה לקחת תואר, יש לו הייתי בקאם, זה השם המשתמש, אבל בזה אפשר להבין קצת יותר איך קוראים לו, למרות שלא עד הסוף. קוואקווה דה לאומר. קוואקווה, כן, אבל דלה לאומר, אז אולי קוראים לו עומר או עומר. יכול להיות. לו הייתי בקאם, שואל, האם הסגל של נאפולי התפורר לאור הכישלון השנה, או סימן מסומן לעזוב, אולי גם אחרים ינסו? אני חושב שכן ינסו. תשמע, ז'לינסקי כבר בחוץ. נכון. או סימן לא, רגל וחקר. לא, אני חושב שיהיה עוד ניסיונות של שחקנים לעשות מה, עונת בלי ליגת האלופות, אה, זה קצת בעיה. וגם בלי אירופה בכלל, אז זה, זה כן, זה, זה, יש בזה מין הבעייתיות. כנראה שכבר הצחליה יישאר, כי אי אפשר לגמרי לפורר אותו לגמרי את הסגל, אבל יהיו עוד שחקנים כנראה שיעזבו. הפוליטן כזה, פתאום יכול להיות בחוץ. דווקא הוא אותו, אני רואה, כן ממשיך. אוקיי. אלא אם כן, אתה יודע כן, מה? אלא אם כן הוא ייתן יורו מדהים, mm. ואז אקרמן, no. אח שלנו, no. הרדיו, ליאת, ליאת, ברוכה הבאה, שיהיה לך המון יש... בהצלחה. תזכרי, אנחנו הפודקאסט השני הכי טוב בערוץ הספורט, אחרי הנוסע המתמיד. לא, אחרי יורו סטי פוד. האמת שזה יורו סטי פוד נפלאים. זה נכון. ספר אחד יורו נכון. סטי, הנה, ליאת אומרת, נספ... אנחנו? <coughs> איזה קל. זה... סוף סוף אני מרגיש יחס טוב מה... מהנהלה הבכירה <coughs> של מרקת הפודקאסטים. יותר חם לי פה בעוד. איזה כיף. וואלה, היה קר פה, ארד. זה כדי להבריח אותנו, אה? אה... תודה רבה לכם. יאללה, ביי חברים, נשתמע. שבוע הבא.